מה אני אעשה שגוטמן זורק, אחי? הוא זורק, תסתכל על זה, יצא מזה טוב. לא יצא מזה טוב, אם נרמת. זיימו לנו שני קורים. אלירן, יא בן זונה. כן, אלירן יפה. אה, תסתכל מה יצא מזה טוב. מזל שאלירן שחקן. לא, אחי, זה ריפורט, מה יש לך? ממש ריפורט. יפה, שמשתבא.